טוב, שלום לכם, צהריים טובים. שמי חן עתיד, מורה בבית ספר תיכון, מורה למדעים, ולמד אנתרופוסופיה בקורסים שונים, במקומות שונים. התבקשתי להגיד כמה דברים על מגפת הקורונה. אני אתחיל ויגיד שכל מה שאני הולך להגיד, אני אומר בשם עצמי. אני כמובן אצטט אולי פה ושם מקורות שונים, לא הרבה, אבל זאת דעתי וזה מה המחשבות שלי, והן לא מחייבות והן לא איזושהי אמת מוחלטת, הן עוד אופציה. ובזה אני באמת רוצה להתחיל. אני רוצה להתחיל בכמה דברים יותר כלליים, ואחר כך אני אכנס לנושא עצמו. בהרצאה של דוקטור רודולף שטיינר מלפני קרוב ל100 שנה, הרצאה שהשם שלה היה הכנה לתקופה השישית, או בווריאציה אחרת, כיצד להתכונן למצוקות הנפשיות של תקופתנו. הוא נותן שם כמה הנחיות כאלה, guidelines כאלה. הדבר הראשון שהוא אומר זה שאנחנו צריכים להישאר חופשיים בחשיבה או במחשבה. בשביל לעשות את זה, אנחנו צריכים לשמוע הרבה דעות. אם אנחנו שומעים שכולם מדברים בצורה אחת, בקו אחד, יש דעה אחת שמגיעה לנו מהניו יורק טיימס, דרך ה-BBC, דרך עיתוני ישראל, דרך התקשורת הישראלית, אז משהו פה מאבד את החופש. בלי שום קשר כרגע לשאלת האמת, כי האמת, כמו שאנחנו יודעים, אפשר להסתכל עליה מהרבה כיוונים. האמת, אפשר להסתכל עליה לפחות מ-12 או 12 נקודות ראות שונות. כלומר, כמו שתחשבו, לטפס על פסגה של הר, אפשר להגיע לפסגה הזאת לא רק משביל אחד, אפשר משבילים שונים. ולכן המטרה הראשונה שלי היא לתת לכם עוד רעיונות, עוד מחשבות, עוד צורות לחשוב על הדברים, ולא רק להיות מושפעים מאיזשהו מקור אחד, כנראה מקור אחד בינלאומי, ככה זה נראה לפחות, שהולך ומטפטף לנו אינפורמציה מאוד מאוד אחידה ומאוד מאוד חד גונית. הדבר השני באותה הרצאה ששטיינר אומר לנו, בנוסף לפיתוח מחשבה, זה שבעתיד, הוא מדבר על עתיד לפני 100 שנה, כל אחד יחליט אם העתיד הזה הוא כבר היום, יהיו אוטוריטות, כלומר סמכויות מקצועיות. העולם יהפך בכל מקצוע לכל כך מורכב ומסובך, שיהיו אנשים שיקחו על עצמם את תפקיד בעלי הסמכות. והם יגידו לכולם מה נכון ומה לא נכון, ואם מישהו ירצה לערער, הם יגידו לו, אתה צריך ללמוד את זה 5, 6, 7, 10 שנים, לפני שתוכל להגיד משהו. ורוב האנשים יגידו, אנחנו לא יכולים להביע דעה, כי אנחנו לא מבינים בזה הרבה. כן, זה יכול להיות בכל תחום. המכוניות יהיו כל כך מסובכות שאף אחד לא יוכל לתקן אותם לבד. המחשבים יהיו כל כך מסובכים. וכמובן, ספציפית לנושא שלנו, הרפואה. לכאורה, רופאים או פרופסורים יכולים להגיד לאזרח הפשוט, מה אתה מבין בזה? מה אתה יודע מזה? אנחנו מבינים, אנחנו יודעים, אנחנו הסמכות. והדרך לעמוד מול האוטוריטות, מול הסמכויות, זה פשוט לפתח איזשהו ידע רוחני בסיסי, ידע אדם בסיסי, שכולל למשל מושגים כמו גורל, כמו חיים חוזרים, כמו משמעות, כמו גוף פיזי, אתרי, אסטרלי ואני, כמו שאלה של אבולוציה של תודעה, לאן אנחנו הולכים, מאיפה אנחנו באים, מה המטרה של ההתפתחות האנושית בכלל. כי ידע כזה, שאפשר להגיד במושגים האנתרופוסופיים, הוא ידע אנתרופוסופי כללי, מאפשר לנו לחוות דעה גם מול המומחים הכי גדולים. כי המומחים הגדולים רואים את התמונה אולי מבחינתם, או אולי בצורה מוצדקת, אבל בצורה מאוד מאוד צרה. כן, הם יכולים לפתח תרופה מצוינת לכבד, למשל, שתעבוד מצוין על הכבד, אבל השפעות הלוואי שלה, שאנחנו רואים כמעט בכל מרשם רופא היום, יש אולי איזה 500 תופעות לוואי שיכולות להיות לכל תרופה, זה כאילו או לכאורה לא קשור להם, כי הם פיתחו תרופה, אז הכבד יהיה בריא, אבל החולה יהיה משוגע, כואב, מטורף וכו' וכו' וכו'. אז זה ברור לנו שאם יש לנו ידע שהאדם הוא יותר מרק גוף פיזי, ולריפוי הוא הרבה יותר מאשר רק שאלה של כמה תאים או כמה רקמות, אז אנחנו יכולים לשקול האם זה נכון לנו, לילדינו, לקרובינו וכדומה.
והדבר השלישי והאחרון שהוא אומר באותה הרצאה, שאני מתמצת אותה, הוא אומר שם עוד דברים, אבל שיכול אולי להיות רלוונטי, שכל ידע אמיתי בעתיד, יהיה חייב לקחת בחשבון גם את המרכיב הרוחני. כלומר, מי שייתן ידע שאין בו איזושהי התייחסות לרוח, הידע הזה לא יהיה באמת פרקטי. כי הוא יהיה מאוד מצומצם, הוא לא יכיל פתרון אמיתי, פתרון פרקטי ומעשי לאדם השלם, אלא רק לחלקים מהאדם. זה כמובן מאוד בעייתי. אני רוצה להתייחס קצת למה שקורה עכשיו, ובסוף אני אביא עוד איזשהו ציטוט של שטיינר לגבי התקופה, כי צריך לזכור מה הרלוונטיות של שטיינר מעבר לכמובן האנתרופוסופיה, אם היא רלוונטית או לא לכל תקופה. זה ההתייחסות שלו באותה תקופה, 1917, הייתה את מה שנקרא הנגיף הספרדי, שבו מתו, אף אחד לא יודע בדיוק כמה, כי לא בכל ארצות שרפו את הגופות, אבל לא ספרו. ולכן יש אומרים בין 50 ל-100 מיליון, ל-300 מיליון, מי יודע כמה, וצריך לזכור, זה גם תקופה של מלחמת העולם הראשונה, כלומר זה תקופות שבהם אפשר להגיד מה שאנחנו חווים היום, אני לא מדבר כרגע מבחינת החרדה, אבל מבחינת התוצאות בפועל, אז הוא מדבר מתוך מגפה שמשתוללת בתקופה ההיא, וכאמור הרבה אנשים סובלים ומתים. לכן יש תוקף גם לדברים שלו היום בקונטקסט הזה. אני אתחיל קצת במה זה בכלל וירוסים. מה זה וירוס? כי כולם מדברים היום על וירוסים, וירוס ספציפי, וירוס הקורונה. אז אני אגיד קודם כל שווירוס, המשמעות המילולית של המילה וירוס זה רעל. וירוס אינו מוגדר כדבר חי. וירוס אין לו שום מרכיב שקשור לחיים. כלומר, אין לו את כל מה שמנסים להגדיר כחי, הווירוס הוא לא. אין לו יכולת התרבות עצמית, אין לו מטאבוליזם, כלומר יכולת חילוף חומרים, אין לו יכולת של חלוקה, אין לו יכולת של סביבה פנימית שונה מהחיצונית. אני לא אגדיר פה את כל ההגדרות שמגדירים חיים, אבל וירוס הוא לא חי. מה שכן יש בו, וירוס הוא חלקיקים או מקטעים של DNA או RNA, כלומר של חומר תורשתי, ואיזושהי מעטפת חלבונית שמאפשרת לו לחדור לתוך תאים ולהשתלט עליהם. עכשיו, כאשר אני אומר את זה, מה שחשוב להבין זה שבעצם וירוסים לא חיים או מתים, אלא וירוסים חודרים ומבשרים משהו. מה שווירוסים עושים בדרך כלל זה הם נכנסים לתוך תא והופכים לתא הספציפי שהם נכנסו אליו להתחיל ולהיות זר לאורגניזם. זאת אומרת, הדבר המופלא בגוף האדם זה שמיליארדים של תאים עובדים בשיתוף פעולה מדהים ביניהם, והלב מספק חמצן למוח, והמוח מספק תודעה ללב, וכו' וכו' וכו', הם כולם עובדים ביחד. וכאשר מישהו מתוך הקהילה המופלאה הזאת של התאים מחליט שהוא מתנהג בצורה זרה, הוא מתחיל לסכן את כל האחרים. והאורגניזם שלנו, השלמות, או הגוף האתרי, או מערכת החיסון, יודעים בצורה טובה להתמודד עם זה. לכן ברגע שתא מתחיל לפעול זר, ומתחיל לפעול שונה, ומתחיל לפעול בניגוד לאינטרס של האורגניזם כולו, האורגניזם פשוט מחסל אותו. והדרך של האורגניזם לחסל אותו, זה כל מה שאנחנו קוראים סימפטומים של מחלה. כלומר, כל הסימפטומים שיש לנו, לא הווירוס יצר, הגוף יוצר. מערכת החיסון יוצרת. מערכת החיסון מעלה את החום, מערכת החיסון יוצרת ליחה, מערכת החיסון יוצרת שיעול. כל הדברים האלה הם בשביל לסלק את הרעל שחדר לגוף. עכשיו, מי שאחראי על מערכת החיסון הזאת, זה האני של האדם. סליחה, לכן אנחנו יודעים שבעצם יש לנו קשר מאוד חשוב, מה שנקרא קשר פסיכוסומטי או קשר נפש גוף. כי בעצם האני הוא זה שאומר למערכת החיסון, נאבקים, נלחמים, מוציאים את התאים שבגדו או לא בגדו, פלשו לתוכם.
עכשיו, התאים שבדרך כלל יפלשו לתוכם הם תאים שמראש יש להם איזושהי חולשה. לכן אנחנו יודעים את זה ואנחנו מכירים את זה לא רק מהרפואה האנתרופוסופית, אלא מהרבה גישות רפואיות אלטרנטיביות שמחלות חום או מחלות ויראליות הן מחלות מאוד טובות. כי הדבר העיקרי שהן עושות זה הם גורמים לגוף לנקות את אותם חלקים בתוכו שהתחילו לפעול לא נכון. זאת אומרת, הווירוס הוא לא הגורם למחלה, הווירוס מעורר את הגוף לנקות את עצמו. אנחנו יודעים שבדרך כלל אחרי מחלות חום, למשל אצל ילדים, ונכתבה על זה הרבה ספרות, הילדים מתחזקים מזה, גם מבוגרים מתחזקים מזה, מחלות חום, מחלות ויראליות, הן בדרך כלל מחלות שטובות לנו. מי שיש לו מחלות חום הוא בדרך כלל יותר עמיד בפני סרטן, בפני מחלות לב, בפני אוסף שלם של דברים. לכן בסך הכל זאת מחלה טובה, אפשר להגיד, כמו המחלות החום האחרות. צריך להגיד שההיסטריה שנוצרה, ותכף אני אתייחס אליה, אבל אני טיפה אמשיך קצת. אתם יודעים מה, אולי אחר כך אני אחזור לזה. אני רק אגיד ספציפית לגבי הקורונה. קורונה זה קבוצה של וירוסים שנמצאת תמיד איתנו כבר אלפי שנים. בכל שנה, בכל חורף, יש קרוב ל100 וירוסים שונים שגורמים לתופעות דמויות שפעת. חלקם זה השפעת עצמה, מה שנקרא אינפלואנזה, שיש וירוס מסוים שעושה אותה, אבל רוב האנשים שחולים לא הולכים להיבדק ולא עושים להם בדיקה מדויקת לזהות מהו הווירוס שתקענו. אלא אומרים, יש לך תופעות כאלה וכאלה, תנוח בבית, כן, תשתה מיץ לימון, תנוח. המחלה עוברת בדרך כלל תוך כמה ימים, ובזה זה נגמר. במקומות שכן בדקו, בבתי חולים שבדקו מה הם אותן מחלות שגורמות לנו תופעות דמויות שפעת, או בוא נקרא שפעות בגדול, ואני כרגע מדגיש, אני לא מתכוון לאינפלואנזה ספציפית, אלא כל המחלות שגורמות לקירור, חום וכו', אז בערך מתוך 100 הווירוסים השונים שמסתובבים, בין 17 ל-15% מתוכם הם תמיד קורונה, במשך כבר עשרות ומאות שנים. כמובן בעשרות שנים האחרונות יש לנו את האינפורמציה. ואם ניקח את זה מבחינה סטטיסטית לגבי מה גורם למוות ממחלות כאלה, אז למשל באיטליה בכל שנה מתים ממחלות דמויות שפעת 17,000 בני אדם. סביר להניח שמתוך ה-17,000 האלה בין 2,000 ל-3,000 הם ספציפית מהקורונה, והשאר מאחד מ100 הסוגים האחרים. רק שהדבר הזה לעולם לא נבדק בצורה כזאת, או כי זה לא עניין במיוחד. כך שבמובן הזה אין פה משהו חדש או משהו שונה. אם היו נותנים לנו את האינפורמציה על הידבקות האנשים בשפעת כל יום במהלך החורף, בישראל מדברים על בין 1 מיליון ל2 מיליון אנשים שחולים בשפעת בשנה, בעולם מדברים על משהו כמו 2 מיליארד בני אדם. אז תארו לכם שהיום אומרים לנו, היום עוד 10,000 אנשים נדבקו בשפעת בישראל. היום עוד 10,000, ועוד 3, ועוד 5, ובאיטליה כל יום 500 מתים, או 1,000 מתים, או בארצות הברית 37,000 בני אדם מתים משפעות שונות בשנה. אז היו אומרים לנו במהלך חודשי החורף, כל יום 10,000 אנשים, או כל חודש 10,000 אנשים מתים בארצות הברית משפעת. זה לא אינפורמציה שמגיעה אלינו, כי אף פעם לא בדקו את זה. מי אי פעם בדק כמה אנשים נדבקים כל יום בשפעת, ברמה הארצית, ברמה העולמית. אז זה מתחיל לעלות שאלות למי ומה ואיזה אינטרסים פועלים פה, אבל אני כרגע עוד לא נוגע בזה. בכל אופן צריך להגיד שאני חוזר לתיאור, שבעצם אנשים שמתים משפעת זה אנשים שמתים בעצם מפעילות יתר של מערכת החיסון שלהם. זה לא שהווירוס הרג אותנו, אלא זה התגובה החזקה של מערכת החיסון פעלה שם. המערכת החיסון יוצרת את התופעה הדלקתית, יוצרת את התופעות שאנחנו מכירים. זאת אומרת, בעצם אפשר להגיד, הגוף במובן מסוים הרג את עצמו. כמובן שצריך לראות את זה בקונטקסט של מה היה מצב הגוף כאשר המחלה הופיעה, כאשר הווירוסים הופיעו. ואנשים שמערך המצב הגופני שלהם הוא מאוד מאוד מוחלש כתוצאה ממחלות כרוניות מתמשכות לאורך הרבה זמן, וכתוצאה מדברים נוספים שאולי אפשר לדבר עליהם בהמשך,
הם יותר פגיעים. ושם יש לרפואה הקונבנציונלית הרבה מה לעשות. זאת אומרת, אם אדם בשנות ה-80 או ה-90 לחייו, באיטליה הגיל הממוצע של המתים הוא 80. 99% מהמתים באיטליה הם ממחלות רקע. אין אנשים צעירים כמעט בכלל. אין אנשים מתחת לגיל 50. יש בודדים בין 50 ל-70. הרוב המכריע הוא בין בני 70 ומעלה, ואפשר להגיד 80-90. זה רוב המתים. פשוט באיטליה יש הרבה אנשים מבוגרים בגילאים האלה, באזורים מסוימים, ולכן אנחנו רואים את הרגישות שלהם. בכל אופן, וזה מעלה הרבה שאלות, כן? האם באמת האנשים מתו ספציפית מהקורונה, או לצורך העניין מהווירוס, או שפשוט, כן, הם היו שם, בוא נגיד, בדרך לשם כבר, אבל שם באמת הרפואה הקונבנציונלית במצבים מאוד קשים ואקוטיים של מחלה, בעזרת הנשמה, או הוספת חמצן בצורה אקטיבית, דרך מכונות, בהחלט אפשר לסייע לאנשים כאלה לעבור את הימים הקשים, אבל זה כמובן אוכלוסייה מאוד מאוד מצומצמת מתוך כלל האוכלוסייה האנושית. עכשיו, אפשר להגיד שבעצם מחלות ויראליות הן יותר פוגעות באנשים שהניתוק שלהם מהגוף הוא יותר חזק. כלומר, ככל שהאדם פחות מחובר לגופו, כלומר, ככל שהאני פחות מוגשם בתוך הגוף, ככה הזרות הזאת בין הגוף לבין האני גדלה, וככה מחלות ויראליות יכולות יותר מהר לחדור ולהתפשט. זאת אומרת שהזרות בין הגוף הפיזי לבין האני היא חלק מהבעיה. היא חלק מהבעיה של מחלות נגיפיות בכלל, ואפשר להגיד שאנשים מבוגרים, ככל שהם מתבגרים בתוך תהליכי האקסקרנציה, בתוך תהליכי ההשתחררות שלהם מהגוף, הולכים ומתרחקים מהגוף, וזו הסיבה להיחלשות ולהזדקנות של הגוף, ולצורך העניין גם הסיבה לרגישות שלהם לקורונה, לדוגמה. אז איך בעצם אפשר לטפל בקורונה? גם הסכרות, אבל נעזוב את זה כרגע, זה סוג של התרחקות מהגוף, אני כרגע לא יעמיק, כי אנחנו יודעים שמה שנקרא סכרת סוג 2, מה שנקרא דיאבטס טייפ B, זה סכרת מבוגרים, זאת סכרת זה לא סכרת נעורים, זה לא מה שאנחנו רואים שאדם או נולד איתו או מפתח אותו במהלך הילדות או בגיל צעיר, אלא זה סכרת שהולכת ומתפשטת בעולם אצל אנשים מבוגרים, שהסיבה המדויקת לה לא ידועה, הם יותר רגישים לקורונה. ואחת הסיבות לזה, בין השאר, אפשר לראות שוב מתוך שטיינר על הדיבור על הסכרת כאיזושהי מחלה שבה אני לא מצליח ליצור לסוכר טרנספורמציה בדם. זאת אומרת, זה ממשיך לאותו עיקרון של החוסר חיבור טוב בין הגופים. עכשיו, אנחנו יודעים שהדרך בעצם לא ליצור, להחליש או לחזק את המחלה ולהחליש את הגוף, בין השאר על ידי חרדות. זאת אומרת, זה ברור שאנשים במצב של חרדה יוצרים תהליכים של החלשה של החיבור, וצריך להגיד, וזה גם מופיע כרגע במחקרים, תרופות אנטי-חרדתיות מגבירים את המחלה. ואמרו גם שקבוצת האנשים עם לחץ דם גבוה הם בתוך המעגל של הסכנה בגלל התרופה, לא בגלל הלחץ דם. כי התרופה עובדת על רצפטורים, כלומר היא עובדת על נקודות בתאים שזה נקודות החיבור של הקורונה. זאת אומרת, אם אדם לוקח תרופות נגד לחץ דם, וחס וחלילה אני לא פה נותן המלצה שמי שיש לו לחץ דם גבוה שיפסיק לקחת את התרופות, אני לא רוצה שמזה זה ישתמע, אני רק אומר שנקודתית לגבי הקורונה, כנראה שהתרופה הזאת מעלה את הסיכון של אותה קבוצה להיחשף למחלה. אז מה יכול לעזור לגוף שלנו לחדור טוב יותר, או לצורך העניין להיות יותר חסינים ויותר עמידים מול הקורונה, או מול מחלות נגיפיות בכלל לצורך העניין? הימנעות מאלכוהול, אני נותן פה כמה דברים כלליים,
אנחנו יודעים שהאלכוהול ללא ספק יוצר אקסקרנציה, הוא מנתק את האדם, ואז הגוף האסטרלי משתלט, כי אין אני, אין בעל בית. באחת ההרצאות שלו אמר שטיינר, האלכוהול זה כמו לעמוד מצד אחד ולדחוף את הקיר, ומהצד השני לעמוד ולתמוך בו, ואז אתה לא מצליח. אתה רוצה להפיל את הקיר, אז אתה עומד ודוחף אותו, או מהצד השני אתה רץ דאבל שלך ומחזיק את הקיר. כלומר, זה יוצר לנו מאבק בין האני לבין, ובעצם האני יוצא, והגוף האסטרלי מנהל את העניין. אז כמובן שאלכוהול הוא בעיה. צריך למתן את כמויות הסוכר, לא בכלל לא, אבל אכילה מסיבית של דברים מתוקים מחליש לנו את השוב, קשור להיחלשות של האני. מה שמאוד עוזר זה חשיפה לשמש, וזאת אחת הסיבות למה המחלה הזאת היא יותר חזקה במרץ. כי מרץ בעצם זה תקופה ארוכה של חודשי החורף. אנחנו זוכרים שרק עכשיו, אנחנו ממש היום, מחר ביום השוויון, זאת אומרת, אנחנו היינו בחודשים ארוכים עכשיו של פחות שמש ויותר חושך. ואנשים שלא דואגים לצאת להיות בשמש כל יום, לפחות 20 דקות, חצי שעה אם אפשר, אז הם לא סופגים את האנרגיה הטובה של השמש. זה היה ההבחנה של שטיינר, הוא נתן את זה כתרופה נגד מחלות נגיפיות לצאת לשמש. היום הרפואה קוראת לזה ויטמין D, רק שאנחנו צריכים לזכור שהוויטמין D שאנחנו לוקחים כאבקה, כי ויטמין D זה ויטמין שהגוף לא יודע לייצר לבד. ולכן הדרך, לא, אני אגיד את זה אחרת, הגוף מייצר אותו, אבל רק בעזרת קרינת שמש. לכן אבל אם אנחנו לוקחים ויטמין D כאבקה, אז היעילות שלה אל מול להיחשף לשמש זה בערך 10. זאת אומרת, אם תהיו בשמש, תקבלו הרבה ויטמין D. אם תאכלו ויטמין D, אז תקבלו קצת ויטמין D, אבל זה בערך ב-90% פחות מאשר חשיפה לשמש. אז זה הנחיה כללית, גם בימים החורפיים האלה, לצאת ולהיות קצת בשמש כל יום. כן. אז רואים הבדל בין ההמיספירה הצפונית של כדור הארץ? כן, מאוד רציני, כן. באפריקה כמעט אנחנו לא רואים את המחלה. באוסטרליה המחלה היא רק מאנשים שהגיעו מאירופה, זה לא לתושבים. צריך רק לזכור שההמיספירה הצפונית נכנסת לסתיו עכשיו. זאת אומרת, יכול להיות שמה שאנחנו נראה זה בתקופה הקרובה מגמה של עלייה שם וירידה בצפון. כי אנחנו הולכים לקיץ והם הולכים לחורף. זאת אומרת, להם יהיה פחות שמש ולנו יהיה יותר שמש. ושצריך לזכור שיש הרבה מאוד אנשים היום שגם אם יש מלא שמש הם לא בשמש. או שהם מסנני קרינה. או הם מסנני קרינה, או אם ראיתם בסופרמרקט, אני לא יודע אם שמתם לב לתופעה הזאת. כשאני נכנס לסופרמרקט, הדבר הראשון שאני רואה זה שאין חלונות. אנשים יושבים 12 שעות תחת מנורות פלורסנט ואין חלון אחד, אין אוויר ואין אור טבעי. חייבים להעניק בסופרמרקטים שכל 2-3 במשמרות יוצאים להיחשף לשמש. וזה גם חלק מהמשרדים, כמובן, גם אם יש חלונות, אנשים לפעמים מגיעים, בטח בעונת החורף, מגיעים לפעמים שעדיין אין הרבה שמש בבוקר ונשארים שם עד שכבר יש חושך, אז בעצם צריך ממש להנהיג את זה בתודעה, לצאת לשמש. כמובן שעישון מאוד מחליש את המערכות, עישון יוצר לנו הפרדה בין האני לבין הגופים, ואז מה שקורה זה שהוא מכניס חרדות. אז מעשנים עוד יותר בשביל להתגבר על החרדות. אבל העישון יוצר לנו נתק בין הגופים שהביטוי שלו הוא חרדה בגלל שהוא פועל על מערכת הנשימה, וכאשר אנחנו לא נושמים בצורה סדירה, אנחנו נכנסים לחרדות. כי צריך לזכור שהנשימה מאוד קשורה לרגשות, בעיקר רגשות כמו חרדה. ופעילות גופנית, וזו אחת ההנחיות, תסלחו לי, הכי מטומטמות, שניתנו בימים האחרונים לא לצאת מהבית. אם הכוונה לא לצאת מהבית היא לא לנסוע למקומות, אז איכשהו עוד אפשר להבין את זה, אבל צריך להגיד לאנשים, תצאו לעשות פעילות גופנית, תעשו הליכות, גם תהיו בשמש, גם תנשמו קצת אוויר, אבל תהיו בטבע, כן, אז אל תהיו בקבוצות, תהיו לבד, תשמרו מרחקים, אבל תעשו הליכות, תעשו ריצות, תעשו טיולים. גם לסגור אנשים בתוך חדרים סגורים, גם לא לתת להם לצאת החוצה, וגם לקוות שככה מחלימים או ככה מבריאים. את הריאות באופן ספציפי מחליש הניתוק מהאדמה ומהשמש, כמו שאמרתי, זאת אומרת גם פעילות גינה, כל קשר לאדמה מחזק לנו את הקשר לאדמה. כן? השיר הזה, אדם נוף מולדתו, נכון? איך זה... כן? אז זה מתבטא בעיקר דרך האוויר שאדם נושם מהסביבה שבה הוא חי. זאת אומרת,
האוויר שאנחנו נושמים שקשור לאדמה, לכן אנחנו רואים תרבויות מתפתחות בהתאם לאזורים גיאוגרפיים, כי החיבור שלנו דרך הנשימה, אנחנו מקבלים את כוחות האדמה. דבר נוסף שמחליש מאוד את הריאות, זה מתחים חברתיים. בעיקר מתחים חברתיים לא פתורים. יש איזשהו מתח, אני לא רומז פה על שום דבר, בשום יישוב, לא בצפון, לא בדרום, לא. אבל מתחים חברתיים לא פתורים מחלישים לנו את הריאות ספציפית. טוב, אפשר להגיד עוד כמה דברים, אבל אולי אפשר גם לפתוח לשאלות. אני רק אגיד שבעיקרון מי שמצליח להתמודד הכי טוב עם מחלות נגיפיות, ובמובן מסוים זה קצת מזל, אפשר להגיד, יש לנו פה איזו מתנה משמיים, הקורונה הזאת, כי זה יכול לאפשר לנו לעשות כמה דברים, אחד מהם את המדיטציה הבסיסית בין עיקר וטפל. כל אדם יכול להתחיל ולחשוב עכשיו מה באמת חשוב, אם אנחנו צריכים להצטמצם, או גם כלכלית, אולי גם מבחינת הזמן, אולי גם מבחינת... כי ככה שאנחנו בתוך המרוץ, אנחנו אף פעם לא צריכים לחשוב מה בעצם העיקר בחיינו. וזה רגע שאפשר, ניתנה לנו פה איזו מתנה לכולם לחשוב מה באמת העיקר, ולעשות סוג של ריסטארט, ריסט, אוקיי, איך אנחנו חוזרים לעולם עכשיו עם הדברים שבאמת הכי חשובים לנו. אפשר לעשות כמובן בזה שאי אפשר לקנות עכשיו בחופשיות אולי דברים, כי מתחיל להיות קשה להסתובב, אז לחשוב מה באמת חשוב לקנות ומה לא. ואפשר לראות שאפשר להיות שמחים גם בהרבה פחות. אני מוכרח לציין שההומופתיה, לפחות לפי הדיווחים שמגיעים לנו מהמדינות שמשתמשות בהומופתיה בצורה מסיבית, כמו גרמניה, כמו הודו, כמו ההומופתים בסין, ההומופתים ביפן, כולם מדווחים שהם נתנו תרופות הומופתיות, ויש בתוך האתרים ההומופתיים עכשיו הרבה ידע על זה, 100% הצלחה. אבל זה לא מפתיע, זה תמיד היה ככה לגבי מחלות נגיפיות. למזלנו אין תרופות, כי אם יש תרופות אז אנחנו דוחים את המחלה למקום אחר. כן, עוד ציטוט משטיינר לגבי ההיגיינה, הוא אמר אנשים יעשו, ואנחנו רואים משגעים את כולם עכשיו שכמעט האור מתחיל להתקלף מרוב, כן, התקף ה-OCD הזה של כולנו עכשיו לשטוף ידיים כל שנייה עם סבון והרבה זמן ולשפשף. שבעצם ההיגיינה יוצרת ריקנות רוחנית מאוד גדולה. אמר שטיינר, ככל שתהיה יותר היגיינה, יהיו יותר מחלות נפש, יהיו יותר חרדות, יהיו יותר ריקנות. כי הגורל שהאדם צריך לעבור במהלך חייו, שקשור גם לעבור דברים והתמודדות עם שאלות של בריאות וחולי, אם הוא לא יעבור אותם דרך הגוף, אז הם יעברו לנפש. את הנפש אנחנו לא יכולים לרפא בצורות כאלה, אלא רק לסמם או לטשטש. אני רוצה להקריא לסיום כמה מילים של שטיינר, שלא קשורים לתקופה, ואני חושב שקשורים למה שעלול אולי לקרות בימים הקרובים. אז אני מקריא, זה מתוך הרצאה 27 לאוקטובר 1917. אני מקריא, כן? בשמו של שטיינר. ציינתי כי בעוד שהגופים האנושיים יתפתחו כך שרוח תוכל להימצא בתוכם, הכוחות המטריאליסטיים יילחמו בהם באמצעים פיזיים. רוחות החושך הולכים לעורר מבחינת להתעורר, לגרום להם להתעורר, את מערכיהם האנושיים, למצוא חיסון שיוביל את כל האנושות כבר מגיל מאוד צעיר להתחסן דרך הגוף הפיזי. בעתיד ילדים יחוסנו בחומר שבוודאות יהיה ניתן לייצר, כך שהם לא יוכלו לפתח קשרים לחיים הרוחניים. המטרה היא להביא בלבול לדחפים שרוצים לזרום לאדמה. הצעד הראשון יהיה ליצור בלבול, לבלבל מושגים ורעיונות שיש לאנשים. זה הרקע לאירועים הנמצאים כעת בהכנה. כמובן קשה לא להתייחס לאיבוד הדמוקרטיה שקורה פה בצ'יק, כמה מהר בעצם השלטונות יכולים להשתלט. בעיקר, אני מזכיר, בעיקר המאבק צריך להיות על מה אנשים חושבים ומרגישים. כי זה שיגבילו את התנועה שלנו, בסדר, יגבילו לאיזשהו זמן.
זה שיגבילו את האמצעים הכלכליים שלנו בסדר. אבל אם סדר היום המחשבתי והרגשי שלנו ינוהל על ידי השלטון, איבדנו כל סיכוי לחופש. ולכן הקריאה צריכה להיות לאנשים, תחשבו בצורות שונות על המציאות. אל תיכנסו לתוך הקו המנחה הכללי הזה שהאוטוריטות מטפטפות בכל מקום. מי שגם מקשיב יותר טוב, רואה שיש לא מעט רופאים ורופאים מומחים ברמות הגבוהות ביותר, שמתייחסות למה שקורה עכשיו כטירוף מוחלט, טירוף מערכות, שאין לו שום צידוק רפואי, אבל הם מיעוט בתוך הסחף העצום הזה של ניסיון לשלוט בחשיבה וברגש של בני אדם. תודה רבה. אם יש שאלות, אני אשמח להתייחס.